אני מראה לכם עכשיו כיסא מדגם 10-15 של צורה. כיסא נוח בצורה בלתי רגילה. יכולים לראות את המושב האחורי, את הגובה שלו, הרקות של המושב. אני אתיישב עכשיו על הכיסא עצמו. הכפות ידיים מונחות בצורה מאוד מאוד נוחה, ידית אחיזה נוחה. אפשר להרים את הידית כדי שתהיה תנועה יותר נוחה בכניסה וביציאה. ואנחנו פשוט מתחילים לנסוע. כיסא מאוד מאוד נוח, צידוד מאוד מאוד נוח. ג'ויסטיק ממש ממש רך וטוב. העמידות של הכיסא פשוט מדהימות, כי אורך של כל הכיסא הזה עם כל הגודל והנוחות זה סך הכל 96 סנטימטר, ורוחב הכיסא הוא 56 סנטימטר. זאת אומרת שבמידות שאני כרגע נקבתי, זה נכנס כמעט לכל מעלית ועובר בתנועה מאוד קלה במקומות. הכיסא הזה מתאים גם לאנשים כבדים מעצם המבנה שלו. הוא יכול להתאים לבן אדם ששוקל גם 120 קילו. רוחב הכיסא, רוחב המושב הוא 46 סנטימטר, מאוד מאוד נוח. לגבי האורך שאמרתי זה 96, כאשר אנחנו מקפלים את הידית פה למטה, רגלית. את הרגלית למטה. זהו, כיסא מאוד מאוד מומלץ, אני אסע למחוז חפצי.